ערב טוב. החיילים שלוחמים בגבורה בשדות הקרב, בעצם רגעים אלה, בעצם ימים אלה, חודשים אלה, מבינים שעם ישראל שב לעזה שלנו. שוב ושוב מהדהדת הקריאה הצלולה במרחבי חבל עזה. שבנו לעזה, לעיר עזה, לנווה דקלים, לנצרים, לכפר דרום. שבנו לגדיד, שבנו לאלי סיני בצפון ושבים לרפיח ים בדרום. כל רגב ורגב מאדמת ארץ ישראל אליו נצמדים חיילינו, מעניק להם את העוצמה הנדרשת להילחם מול אויב אכזר ולנצח. לא אל ארץ נוכריה אנו שווים, אלא אל חולות הזהב של עזה שלנו, ממנה נלקחנו בכוח הזרוע. אנו שווים אל עזה, ממנה גורשה הקהילה היהודית בתרפת. אנו שווים אל עזה, ממנה גורשנו לפני 19 שנה. כאשר קולות נפץ מאיימים מכל עבר, הלב נקשר מחדש באבותות לרוח עם ישראל. הלב מרגיש והמחשבה נהיה צלולה. אין יום שאחרי, היום שאחרי זה היום. זה כל יום בו עם ישראל מנצח ושב ליישב את חבל עזה. יש שתי אפשרויות על הפרק, או שעזה תהיה יהודית ופורחת, או שחס וחלילה תשוב ותהיה ערבית רצחנית מאיימת מדינת ישראל. ואנחנו בוחרים עזה יהודית ופורחת. לא חמאס, לא אשף, לא אשף משודרג, לא כוח בינלאומי, לא אום, לא אונרה, רק עם ישראל מיישב את כל חבל עזה ושולט בכל חבל עזה. מיליוני פליטי מלחמה עוברים ממדינה למדינה בכל העולם. רק המפלצות שצמחו בעזה הפכו את חבל הארץ היפה הזה לאדמת רפאים. רק הם חייבים להיות מחוברים כאן. דווקא הם לא יכולים לזוז מחבל ארץ, אותו הפכו לגיהנום, וממנו מאיימים להשמיד את ישראל. השביעי באוקטובר שינה את ההיסטוריה מעתה ועד עולם. עזה, השער הדרומי של ארץ ישראל, ייפתח לרווחה. העזתים יעברו לכל העולם, ועם ישראל יפריח את אדמת אבותיו. יישובי העוטף, העיר סדרות וכל אותם מקומות המאוימים על ידי החמאס ישובו לבתיהם, ועזה תהיה חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. אתם כבר התייצבתם. בשעה שאנו מתכנסים כאן ברוב עם בקריאה לקומם עזה יהודית, 136 חטופים מעונים על ידי החמאס. כולנו מתפללים לשובם של החטופים, לחיק משפחותיהם ולחיק עם ישראל. ואני אומרת לכם, יש דרך להחזיר אותם מיד. כל עוד חטוף, אפילו חטוף אחד, נמצא בידי החמאס, לא יינתן שום סיוע משום סוג שהוא לעזה. חיי חטוף שלנו שווים יותר מחיי האויב, תזכרו את זה. אני אומרת גם לראש הממשלה נתניהו, חיי חטוף אחד של עם ישראל שווה יותר מחיי האויב. פסיקתו ההיסטורית של הרב דוב ליאור, שמותר לחסום את הסיוע לאויב אפילו בשבת, ממחישה עד כמה יקרים חיי יהודי. והנה אנו רואים כיצד מצליחים גיבורים ונועזים למנוע את שיירות ההספקה לחמאס. לא נכנסים למסע ומתן עם השטן.
השטן מסוגל לשחרר 135 חטופים. האם תשקוט הארץ כאשר חטוף אחד נשאר במרתפי העינויים? לא מנהלים מסע ומתן עם השטן. מכניעים את החמאס ואת תומכיו עד האחרון שבהם. מאז ומקדם התיישבות וביטחון מהלכים שלובי זרוע תומכים זה בזה. אם צעירה עם תינוק לידה ברכב פותחת סיר השכם בבוקר בהרי בנימין, וכך יהיה גם בעזה. אישה אחת מניעה פלוגה שלמה להיות ערנית. צהל אינו חיל מצב. צהל וההתיישבות הם גוף אחד שחי ונושם באותו מקצב. כך היה וכך יהיה בעתיד הקרוב בעזה. מאות משפחות בגרעיני... תודה רבה, דניאלה וייס, תמשיכי להוביל את עם ישראל להקמתם של יישובים רבים, ערים רבים, ביהודה, שומרון וחבל עזה בעזרת השם.